שהיום יש הרבה שנאה פה בארץ. מדברים בצורה מאוד לא יפה, כלפי אחד כלפי השני, דתיים, חילונים, בין הדתיים. יש הרבה משברים פה במדינה. אנחנו צריכים להרבות אחדות, אהבת ישראל. עכשיו, איך מרבים אהבת ישראל? זה לא סתם מילים יפות. יש לנו היום ציבור חילוני שלא אוהב אותנו. הם לא אוהבים אותנו, רבותיי, בגלל, בגלל, רבותיי, הציבור הלא דתי פשוט היום לא מכיר אותנו, לא מכיר את היהדות. אם הם יראו מה זה שולחן שבת, אם נצליח להביא אותם יום אחד להניח תפילין, הם יראו איך אנחנו מתנהגים בינינו לבין עצמנו, מה זה איש את רעהו יעזורו, אנחנו נשמש להם כדוגמה ואנחנו נקרב אותם, רבותיי, והיה זה שכרנו. זה המשימה החשובה ביותר שיש לפנינו, לקרב. הדרך לעשות אחדות זה רק דרך היהדות. אנחנו לא רוצים להיות לא דתיים, חס ושלום, אבל הם כן יכולים להיות דתיים. אבל זה לא יעזור אם אנחנו נבוא בהפגנות ובצעקות ובקללות ובמריבות. אנחנו צריכים לקרב, ולקרב זה להראות העמים והשרים את יופייה של התורה הקדושה, כי טובת מראה היא. חילוני יבוא, יראה מה זה שולחן שבת, יבוא לבית הכנסת, יניח תפילין, אנחנו יכולים להצליח לעשות גדולות ונצורות, וזה התפקיד של כל אחד ואחד מאיתנו. בבקשה רבותיי, כל אחד ואחד ישתדל כמה שיותר להסביר, לקרב, בנחת, לא בצעקות, לא במריבות, ואנחנו בשם השם נעשה ונצליח. נברך את המרא דאתרא שמוסר את נפשו על קירוב. ברוך השם, אשרה ואשרי חלקו. אז כולנו נלך בדרך הזאת ונזכה לגאולה שלמה בקרוב. אמן.